אני כולי רטוב מהבן זונה הזה. זה בסדר, זה מה?
Ma
România, alo, România! Ăla, nu? Hai, dar pe nu știa mea, bă de po! Asta e la lotul, John. Thank you.
Gala, ho venuto. Dove stai? Zio, lì, ho lì. Vuoi la vendata a fare le porte? Con la vendata a fare le porte? Schiacciare l'aiuto. Gala. Yes. Hard. Stein, trop. Faccio. Vedi la notte. Gala. Hard. Stein, trop. Hartstein, pop! So. Was ist? No, Chama. Minne Horitska, the can. Chama, pop, open shut up. Charlie, don't come, Silva. You might be one of the code, might be one of the poor. אני קורא לך שעה, בוא תחזיק את האופנוע שלך. זרקתי אותו על הרצפה. תראה בבית, זה חום עכשיו, אני מת. מה אתה רוצה לעשות, צ'רלי? אבל אתה צריך קצת תנופה. סיבוב?
לבוא לפה, אבא. הוא הסתובב, יביא את האופנוע לפה. לא, מפה הוא למעלה. מה אתה רוצה לעשות, צ'רלי? סובב אותו? מפה אתה. תעלה על האופנוע, תנוח על האופנוע. ככה. רוצה לעלות ראשון, אני אחריך? הוא אמר, אתם עולים את העלייה הזאת? לא, הוא אמר, זו הכי קשה. הכל השאר קל. כאילו ככה, דרדלי. יאללה, סע. אני מחזיק לך אותו. לא, לא, אני רוצה לעלות עד הסוף. ככה, אם אתה תהיה תקוע, אז אני אעצור לידך. סע. אמיליו, רגליים למטה בלי לעצור. לא, אבל זה אימון טוב. What?
τη κλάτς με γάμα αυτή τη καδίμα. Επάνε στην τόφνο όχι έτσι. Έχανε αυτή μου τόλσε, φατσάλι. מה זה? אי אפשר לשחק איתו! מה? מה? ראית את שלי? שמע, אני נבהלתי בעליה. הוא עלה לי, צ'רלי! תקשיב! הוא עלה לי ככה! אתה אוהב בעליה! ככה! טוב, המשכתי! איזה מגניב היה! זה בעליות? מה, אם ג'רוויס לא עושה את אותו דבר, אותו מהלך כמו שחיים מזדהם בתחת? הוא עולה דרך הקדימה, הוא עולה דרך הקדימה. אם אתה בא בתקופה, היית עובר אותו. הייתי בא בשם ששובר את זה. הרג אותי, זה הרג אותי, צ'רלי, זה הרג אותי. איך? ממה? הוא לא נפל על האזור הזה, איך הוא יכול...